כן. תן להם עוד לזוז, בסדר, תעשה. תן להם פצצה. יזוז אבל, בואי אליי. תן להם את השק שינה שלך. וואי, איזה פצצה. וואי. עוד פעם, עוד פעם, איזה יפה זה היה. תמונה טובה, איזה בום, שמעו אותו. רגע, רגע. בתחת אבל. עזור. עזור, עד שאחד עוד... נהיית בני סלע, נהיית. ענה. אתה עדיין מצלם? יענס גמלים, נו, תן. אתה עדיין מצלם? מצלם, תן להם זר מהרגל, סוי ועדו בך. פחדן. יבוא לי עד זה, אחת, עזור לנו. לא מצלם, יאללה. חבר. לא, עד תסגור, פשוט יחדת.